מה קרה, אורית? קיבלתי מכה. מה מכה? שתיים, אבל. קיבלתי מכה, ואחת תקופה יותר נורמלי, גם המכה שנייה. אז זה טבעי, בנות, אם לקוחה מקבלת מכה וציפורן ליד גם נשברה, סביר להניח שגם זו חטפה מכה, ולאט לאט היא גם יצאה. אז אורית חזרה למידוי, מי שזוכרת העליתי את העבודה עם אורית, ואני הולכת לעשות לה גם כן עם הג'לים החדשים, כל מיני דברים. אז אחרי שאני אשייף אנחנו נקפוץ ישר לקישוטים. תורית לסקסית עם הצבע המהמם שראיתם בסרטון, והפעם הלכנו גם על סקסיות, ומה יותר סקסי ונוצץ ומהמם מצבע אדום. אז מה שאני שמה לה זה אחד מצבעי התחרה, והוא באדום, אבל הוא באדום קצת אולטרה.